מצליח לעורר מוטיבציה פנימית עמוקה. אני אתן את משל הצפרדעים כדוגמה להתעוררות של מוטיבציה. הייתה חבורה של צפרדעים שרצו להם ביער והתקדמו לכיוון מסוים. היה בור ביער הזה, רוב הצפרדעים עברו אותו, ושתי צפרדעים קטנות כנראה, צעירות יחסית, לא שמו לב ונפלו לתוך הבור. שני צפרדעים נפלו לתוך הבור. החבורה חזרה לאחור, מסתכלת על הצפרדעים וצועקת, אוי לא, אוי ואבוי, הבור הזה עמוק, הוא עמוק כל כך, אתם לא תצליחו לצאת. לפתע התחיל לרדת גשם. ואז המנהיג של הצפרדעים שם אמר, רגע, יש לי רעיון. הגשם ירד, ימלא את הבור, ואז הצפרדעים יסחו בתוך המים האלה, וככה הם יעלו למעלה. אבל הגשם היה חלש, ושתי הצפרדעים לא הפסיקו לקפוץ. ואז החבורה צועקת להם, תעזבו, אל תקפצו, יש לנו תוכנית. הגשם ימלא את זה, הגשם ימלא, ואתם תצאו עם הגשם. צפרדע אחת פשוט הפסיקה לקפוץ לחלוטין חיכתה לתוכנית, חיכתה שהגשם ימלא את הבור וככה. והצפרדע השני קפץ, והם צעקו לו, לא, אל תבזבז את הכוחות שלך, יש לנו תוכנית, אל תבזבז את הכוחות שלך, אתה לא תצליח, וואו! הצפרדע היה כל כך נחוש בדעתו וכל כך מלא במוטיבציה שהוא פשוט יצא מהבור. וכשהוא יצא מהבור הם שאלו אותו, איך עשית את זה? והוא אמר להם, תודה לכם שעודדתם אותי. ואז הצפרדעים אמרו, עודדנו אותו? והם קלטו שהצפרדע חירש, הוא לא שמע אותם. הוא חשב שהם אומרים לו, אתה יכול, קדימה. אז הוא אמר להם, תודה שעודדתם אותי. חזרו הצפרדעים חזרה אל הבור וצעקו לצפרדע הקטן ששמע את הצעקות השליליות שלהם מקודם וצעקו לו, אתה יכול! והוא כמובן עשה את זה. אלה הקולות שאני ממליצה לנו לשמוע תמיד. כשיש קולות רעים, זה בסדר להיות חירש. יום שני שמח לנו!